ויהי מימי שפוט השופטים, ויהי רעב בארץ. וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב, הוא ואשתו ושני בניו. ושם האיש אלימלך, ושם אשתו נעמי, ושם שני בניו, מחלון וחיליון, אפרתים מבית לחם יהודה, ויבואו שדה מואב ויהיו שם. וימת אלימלך, איש נעמי, ותישאר היא ושני בניה. וישאו להם נשים מואביות. שם האחת עורפה, ושם השני טרות. וישבו שם כעשר שנים. וימותו גם שניהם מחלון וחיליון, ותישאר האישה משני ילדיה ומאישה. ותקום היא וכלותיה, ותשב משדה מואב. כי שמעה משדה מואב, כי פקד אדוני את עמו לתת להם לחם. ותאמר נעמי לשתי חלותיה, לכנה, שובנה אישה לבית אמה. יעש אדוני עמכם חסד כאשר עשיתם עם המתים ועם עדי. ייתן אדוני לכם ומצאנה מנוחה אישה בית אישה. ותשק להן ותישנה כולן ותבכנה. ותאמרנה לה כי נשוב איתך לעמך. ותאמר נעמי שוב נבנותי למה תלכנה עמי העוד לבנים במעי והיו לכם לאנשים. שוב נבנותי לך נא. כי זקנתי מהיות לאיש, כי אמרתי, יש לי תקווה, גם הייתי הלילה לאיש, וגם ילדתי בנים. ותישאנה קולן ותבכנה עוד, ותישק עורפה לחמותה, ורות דבקה בה. ותאמר, הנה שבה יבימתך אל עמה ואל אלוהיה, שובי אחרי יבימתך. ותאמר רות, אל תפגעי מי לעוזבך לשוב מאחרייך, כי אל אשר תלכי אלך, ובאשר תליני אלין, עמך עמי, ואלוהיך אלוהי. באשר תמותי אמות, ושם אקבר. כה יעשה אדוני לי, וכה יוסיף, כי המוות יפריד ביני ובינך. ותרא כי מתאמצת היא ללכת איתה, ותחדל לדבר אליה, ותלכנה שתיהם עד בואנה בית לחם. ותשב נעמי, ורות המואביה כלתה עמה, השבה משדה מואב, והמה באו בית לחם בתחילת קציר שעורים. ולנעמי מודה לאישה, איש גיבור חיל ממשפחת אלימלך, ושמו בועז. ותאמר רות המואביה אל נעמי, אל חנה השדה ועל הכתב השיבולים אחר הקוצרים, אשר אמצא חן בעיניו, ותאמר לה, לחיב איתי. ותלך. ותבוא ותלקט בשדה אחרי הקוצרים. ויקר מקריה חלקת השדה לבועז אשר ממשפחת אלימלך. והנה בועז בא מבית לחם. ויאמר לקוצרים, אדוני עמכם. ויאמרו לו, יברכך אדוני. ויאמר בועז לנערו, הניצב על הקוצרים, למי הנערה הזאת? ויען הנער הניצב על הקוצרים ויאמר, נערה מואביה היא. השבה עם נעמי משדה מואב. ותאמר על הקטנה, ואספתי ואומרים אחרי הקוצרים. ותבוא, ותעמוד, מאז הבוקר ועד עתה. זה שבתה הבית מעט. ויאמר בועז אל רות, הלא שמעת ביתי, אל תלכי ללכוד בשדה אחר, גם לא תעבורי מזה, וכה תדבקין עם נערותיי. עינייך בשדה אשר יקצורון, והלכת אחריהן, הלא ציוויתי את הנערים, לבלתי נוגעך, וצמית, והלכת אל הכלים, ושתית, מאין ישבו הנערים. וטיפול על פניה, ותשתחו ארצה, ותאמר אליו, מדוע מצאתי חן כן בעיניך להכירני, ואנוכי נוכריה? ויען בועז, ויאמר לה, הוגד הוגד לי כל אשר עשית את חמותך אחרי מות אישך, ותעזבי אביך, ואימך, וארץ מולדתך, ותלכי אל עם אשר לא ידעת מול שלשום. ישלם אדוני פה הולך, ותהי משכורתך שלמה מעם אדוני אלוהי ישראל, אשר באת לחסות תחת כנפיו. ותאמר, אמצא חן בעיניך, אדוני, כי ניחמתני, וכי דיברת על לב שפחתך, ואנוכי לא אהיה כאחת שפחותיך. ותלקט בשדה עד הערב, ותחבות את אשר לקטה, ויהי כאפה, ותישא ותבוא העיר, ותראה חמותה את אשר לקטע ותוצא ותיתן לה את אשר הותירה משובעה. ותאמר לחמותה, איפה ליקטת היום, ואנה עשית, יהי מכירך ברוך. ותגד לחמותה את אשר עשתה עמו, ותאמר שם האיש אשר עשיתי עמו היום, בועז. ותאמר לנעמי, קרוב לנו האיש, מגואלנו הוא. ותדבק בנערות בועז ללקט עד כלות קציר השעורים וקציר החטים, ותשב את חמותה. ותאמר לה נעמי חמותה, בתי, הלא אבקש לך מנוח אשר ייטב לך, ואתה, הלא בועז, זורע את גורן השעורים הלילה. ורחצת, וסחת, ושמת שמלותייך עלייך, וירד את הגורן, אל תיבדי לאיש עד כלתו לאכול ולשתות. ויהי בשכבו ובת וגילית מרקלותיו ושכבת והוא יגיד לך את אשר תעשין. ותאמר אליה כל אשר תאמרי אעשה. ותרד הגורן. ותעש ככל אשר צוותך חמותה. ויאכל בועז וישט ויטב ליבו ויבוא לשכב בקצה הערימה, ותבוא בלט, ותגל מרגלותיו ותשכב. ויהי בחצי הלילה, ויחרד האיש וילפת, והנה אישה שוכבת מרגלותיו, ויאמר, מי את? ותאמר, אנוכי רות אמתך, ופרסת כנפיך על אמתך, כי גואל אתה. ויאמר, ברוכה את לאדוני בתי. היטבת חסדך האחרון מן הראשון, לבלתי לכת אחרי הבחורים, עם דל ועם עשיר. ואתה, בתי, אל תראי, כל אשר תאמרי אעשה לך, כי יודע כל שער עמי כי אשת חייל את. ואתה, כי אם גואל אנוכי, וגם יש גואל קרוב ממני, ליני הלילה, והיה בבוקר, אם יגאלך, טוב, יגאל, ואם לא יחפוץ לגאולך, וגאלתיך אנוכי, חי אדוני, שכבי עד הבוקר. ותשכב מרגלותיו עד הבוקר, ותקום, ויאמר, הבי המטפחת אשר עלייך, ואכזיווה, ותאכז בה, וימד שש שעורים, וישת עליה, ויבוא העיר. ובועז עלה השער, וישב שם, והנה הגואל עובר אשר דיבר בועז, ויאמר, סורה, שבה פה פלוני אלמוני. ויקח עשרה אנשים מזקני העיר, ויאמר לגואל, חלקת השדה אשר להכינו לאלימלך, מכרה נעמי השבה משדה מואב. ואני אמרתי, אגלה אוזנך לאמור, קנה נגד היושבים ונגד זקני עמי. אם תגאל, גאל, ואם לא יגאל, הגידה לי, ואדעה כי אין זולתך לגאול ואנוכי אחריך. ויאמר אנוכי אגאל. ויאמר בועז ביום קנותך השדה מיד נעמי ומאת רות המואבייה אשת המת קנית להקים שם המת על נחלתו. ויאמר הגואל לא אוכל לגאול לי פן את נחלתי גאה לך אתה את גאולתי כי לא אוכל לגאול. וזאת לפנים בישראל על הגאולה ועל התמורה לקיים כל דבר. שלף איש נעלו ונתן לרעהו, וזאת התעודה בישראל. ויאמר הגואל לבועז, קנה לך, וישלוף נעלו. ויאמר בועז לזקנים וכל העם, עדים את אתם היום, כי קניתי את כל אשר לילי מלך ואת כל אשר לכיליון ומחלון מיד נעמי. וגם את רות המאביה, אשת מחלון, קניתי לי לאישה להקים שם המת על נחלתו. ולא ייקרא שם המת מעם אחיו ומשאר מקומו, עדים אתם היום. ויאמרו כל העם אשר בשער והזקנים עדים. ויקח בועז את רות, ותהי לו לאישה, ויבוא אליה, ותלד בן. ותקרא שמו עובד, הוא אבי ישי, אבי דוד.